טוב, אז היי לכולם. תראה את הקוף. שלום. טוב, אז תשב לידי בו. אבל לא רואים את הקוף. שלום. טוב, אז אנחנו שמים... אימא'לה. הקוף גם יאכל היום. זה כמו ששמנו בהתחלה. תראית את מצלמה. כמו מה ששמנו בהתחלה, אבל של עילית. תראי את הקוף. וזה נראה שונה גם. איך זה נראה? תראי מהבטטה. זה רק ריח. חיים. זה לא היה הרבה יותר טעים. פי 1000. ילד, קוף תאכל גם. איך, זה מגעיל. אלים? לא ממליצים. לא ממליצים. לא, אתה תמיד עושה בצבצב. לא בא לי. לא בא לי. נראה לי זה גזר. איך! לא טעים ולא מומלץ. ביי. ביי. לא, לא.